טוב, אז אני קיבלתי בקשה מאחותי המלכה לעשות איזה משהו בווייב ערבי כזה, משהו טוב. אז בשביל לעשות משהו בווייב ערבי, ניקח עוד. ואז נחזק את הדבר הזה עם איזה בוזוקי קטן. איה, דפקתי את הברך. טוב, לכל הדבר הזה אנחנו נוסיף קצב. וואלק, ניקח מיוטיוב קצת צהלולים. ובשביל להשלים את האווירה צריך גם איזה ווקל ערבי כזה, אוריינטלי. כמו כל ז'אנר מוזיקלי שאנחנו אוהבים, אנחנו צריכים איזשהו משפט מאוד מאוד מטומטם. בא לי לטוס לדובאי, יאללה! שמע אמין.